ברוכים הבאים לבין שמיים למציאות, פודקאסט שמנגיש את עולם התעופה, אחד על אחד. וכמו שאני קוראת לזה, הדרך הכי מהירה לשרוף כסף ולהרגיש בעננים, תרתי משמע. אני מיר, מדריך טיסה ופסיכולוג לחניכים בלחץ. ואני לירי, חניכה טריה עם הרבה שאלות, מעט מושג והרבה ביטחון לא מוסבר. היום נתחיל מההתחלה. מה זה בכלל עולם התעופה? ולמה האנשים בוחרים לטוס בעצמם, במקום פשוט להזמין כרטיס ולתת למישהו אחר להזיע בקוקפיט? תעדכו חגורות, ממריאים. מי בכלל מתאים להיות טייס? מי שיכול להתרכז, ללמוד ולהישאר רגוע כשהמטוס מצפצף. סבבה, אז נשאר לי לעבוד על שלושת הדברים האלה. קטן עליי. אוקיי, אז נכנסים לקורס. מה כבר יש ללמוד? רק מטאורולוגיה, ניווט, ביצועים, מערכות, חוקים. לא הרבה. רגע, שכחת איך לא לאבד את העשתונות כשמישהו אומר סטול. כל הקטע הזה של ללמוד מטאורולוגיה, ניווט, חוקים, זה מרגיש קצת כמו תואר בפיזיקה. כמעט. רק שבתואר את לא צריכה לנחות ברוח צד. זה באמת שווה את זה? כן, כשאת באוויר, כל מה שעובר לך בראש זה, וואלה, אני עושה את זה. וואו, אותי שכנעת. זה היה בין שמיים למציאות. פרק ראשון במסע שלנו. אם הגעתם עד הסוף, או שאתם ממש סקרנים, או שנרדמתם עם אוזניות. בשני המקרים, תודה. נתראה בפרק הבא. מה יהיה בו? גם אנחנו עוד לא סגורים. אבל מה שלא יהיה, אני מבטיחה לשאול שאלות מיותרות. ואני אעשה פרצוף של מדריך שמתרגל סבלנות. ניפגש בפרק הבא.